סיורים דיגיטליים מיוחדים, מה זה? ומדויקים בעולם, אבל בעברית. בדיוק בשביל זה מצטרף אלינו אסף בוחבוט, מנכ"ל ומייסד, שותף של קבוצת ויזית הידועה. כן. ויזית ישראל. אתה כבר רוצה זוגיות אחרי השיחה פה? כן, נתן פה הרבה טיפים חשובים. אוקיי, יופי. כי גם לטייל בזוגות. אני גם מכיר את אמיר הרבה, וגם הייתי באחד הקורסים שלו, אז אני... אוקיי, יש לכם בעצם עכשיו מיזם חדש בארצות הברית. מיזם מהמם וחכם ברמות. תספר לנו קצת עליו. כן, אז אני אספר קודם כל שהוא התחיל ממקום מאוד אישי. אני עשיתי טיול אחרי צבא בארצות הברית, בתור מטייל עוד בערך 7 שנים אחורה. ראיתי שהרבה מידע בגוגל, עוד לפני עידן ה-ChatGPT ועוד באתרים עצמם, לא מתעדכן. ועוד גם זה היה בתחילת הראשית דרכם של הקהילות בפייסבוק. החלטתי בתור מטייל שתהיה שם כמעט חצי שנה, לפתוח קבוצת פייסבוק. הקבוצה הזאת מאוד מהר הייתה, מאוד עזרה לי באופן אישי, והרבה מאוד מטיילים שטיילתי, גם צירפתי לקבוצה, גם העליתי שם כל מיני המלצות, והיא גדלה מאוד. היום הקהילה הזאת בעצם היא הכי גדולה בארץ על טיולים בארצות הברית, קרוב ל-200,000 איש בכל הפלטפורמות של הקבוצה. ובעצם לפני 2 לקחנו את זה לעולם של... לקחנו את הקהילה הזאת שלב אחד קדימה, והקמנו גם סוכנות נסיעות בארצות הברית. בעצם הבנו מחנה מאוד מאוד משותף, שהוא גם... לקחנו קדימה גם את הסוכנות, שראינו שאנשים היום, במשך 7 שנים, שואלים את אותם שאלות, מטיילים באותם מקומות, נתקעים באותם דברים, ובעצם החלטנו לפתח את הפלטפורמה של הסיורים הדיגיטליים. שמה הוא נותן בעצם הסיור הדיגיטלי? כאילו, אתה בא ו... היום מבחינת הפלואו של המטייל הישראלי, בארצות הברית זה עוד יותר מורכב, הוא נכנס לאתרים, הוא נכנס לקבוצות, קהילות כמו שלנו, והוא די הולך לאיבוד. אם זה הפארקים הלאומיים, אם זה הבתי מלון, מה מומלץ, מה לא. גם בפארקים של דיסני ויוניברסל יש המון מידע, ואנשים באים אלינו מאוד מיואשים, והחלטנו לפתח בעצם פלטפורמה שהיא מרכזת להם את כל המידע, לפי ערים בארצות הברית ומדינות, האנשים שהיו וביקרו ודרכו, זה יכול להיות מדריכי טיולים, או יוצרי תוכן שגם גרים בארצות הברית. זאת אומרת, סליחה שאני קוטעת אותך, אני אסביר שבעצם נגיד אם אני עכשיו טסנו לקורפו, אז בעצם אני מעלה בדרך כלל אני מעלה איפה היינו, לאן אנחנו ממליצה. ובמקום שבן אדם יצטרך לשמור כל מה שאני עשיתי, או לכתוב ולהיכנס לגוגל, אתם בעצם יוצרים המסלול של טל, שהוא מוכן מראש ו... מדויק. אני אוסיף ואומר שחוץ מארצות הברית יש לנו את הקהילות מהמובילות בארץ בתחום התיירות, קרוב ל1.5 מיליון איש, ובאף קהילה זה לא שונה. המידע באלבניה הוא עוד יותר מורכב, כי זה גם יעד חדש. איטליה, הרבה אנשים, גם יש יעדים חדשים שנפתחים, אז זה בעצם מרכז את הכל, חוסך המון שעות, זמן, כסף והמון ריבים גם בין בני זוג על איזה מלון ואיזה מסלול, אפרופו מה שדיברתם מקודם. וזה בעצם מפשט את הטיולים. את ארצות הברית, החנות השקנו, היא כבר באוויר, ובעוד חודשיים יהיה לנו גם את החנות הבינלאומית, שיש שם עשרות יעדים, בחיצת כפתור. ובעצם אתה נכנס לבפנים, מסתכל על סיור ובוחר סיור שאהבת במדינה. מסלול. מסלול, כן, סיור, מסלול או whatever, ואתה פשוט הולך איתו, זורם איתו. מדויק, זה גם עובד בלי אינטרנט, יש הרבה שאלות של מה זה שונה מ-ChatGPT, אז אני גם אגיד, כי זאת שאלה שכמעט כל בן אדם שואל אותי, א', זה עובד בלי אינטרנט, ב', ה-ChatGPT היום הוא מושך תוכן מאתרים. אם האתרים על אלבניה לא מעודכנים, שזה באמת קורה, כי זה יעד חדש, אז הוא מושך מידע שהוא יכול לשלוח אותך לצד השני של המדינה, ויגיד לך תישן... וגם בגוגל יש לך למשל תגובות שמלפני 2, 3, שלפעמים דברים מסוימים כבר לא עובדים. בדיוק, אז זה מבוסס על אנשים שהם בעצם מומחים ביעדים, שאנחנו יודעים באמצעותם וסביבם לבנות את המסלול הזה, ואנשים קונים משהו תפור מקצה לקצה של אנשים שהיו, ביקרו, צילמו, לא איזה אוסף של כתבות, לא מישהי שהייתה פעם אחת, אנשים שהם מומחים ביעדים, ובעצם זה ממש בשורה לעולם התיירות שאנחנו מכירים אותו כבר קרוב ל10 שנים, וזו אותה בעיה של מאז שהתחלנו את הדרך ועד היום, ובעידן ה-ChatGPT זה רק מחמיר, כי זה עוד יותר מבלבל ואנשים לא סומכים על המידע. נכון. פלוס האפשרות גם להזמין כרטיסים לאטרקציות, מסלולים, יש סרטון, יש וידאו, לקחנו את זה כמה רמות קדימה. איפה אנחנו יכולים למצוא את זה כדי להיכנס לסיורים האלה? אז נקרא שופ USA. אנחנו נשים את זה גם באינסטגרם שלנו. כן. בדיוק. ואפשר לראות את זה. יש לנו היום 10 מסלולים מארצות הברית, בעוד חודש יהיו עוד 10, ובעוד חודשיים יהיה כל העולם. מאמן. נתחיל מהעדים של הישראלים האהובים. נשמע מושלם. תודה. מושלם. 13